נביא את זה. אנחנו, תימור ואמיר. והבאנו מיזם שיפתח את האוזניים טוב טוב לקרישים. בהצלחה שיהיה, תימור. הלאה. שלום לכולם. אני אמיר פורט, ממציא, תעשיין. יש לי מעל 70 פטנטים בהמצאות בינלאומיים. שמי תימור לנדאו, מנכ"ל אירדוק, בן 26, מתל אביב. למי מכם שיש ילדים קטנים, חווה לא פעם את כאבי האוזניים והלילות ללא שינה. הנתון הוא ש-75% מהילדים עד גיל 4 סובלים מכאבים ודלקות באוזניים. אני רוצה להציג לכם את האירדוק. מכשיר רפואי לטיפול בכאבי אוזניים, הנגרמים כתוצאה מהצטברות שנוזלים בחלל האוזן, אשר רוחצים על אור הטוף וגורמים לכאב. אוקיי, מה שאנחנו רואים כאן זה למעשה האוזן הפנימית. כשהיא נסתמת, אז למעשה נוצרים כאן נוזלים, וזה מה שגורם למעשה לכאב. יש לנו את המכשיר ששמים אותו כאן, הוא מזרים פנימה תדר וויברציה, וכשהוא מזרים הוא למעשה מנער את התעלה, והתעלה נפתחת, הנוזלים יוצאים ונגמר הכאב. כן, פה. בדיוק. כן, היא יודעת. האירדוק יכול להוות תחליף לטיפולי אנטיביוטיקה, לטיפות אוזניים, ובמקרים מסוימים יכול למנוע ניתוח כפתורים. בשלוש שנים האחרונות הצלחנו להגדיל את היקף המכירות, כאשר המחיר לצרכן הקצה אינו $55, ונכון להיום אנחנו מוכרים כ-500 יחידות בחודש. קהל הלקוחות שלנו אינו מכל רחבי העולם, ואנחנו מקבלים המון פידבקים חיוביים, מרופאים ולקוחות מרוצים. האירדוק נחשב כמוצר קלאס 1, בעל אישורי אמר, FDA ו-CE, והמוצר מוגן כפטנט במספר מדינות. לצורך הגדלת היקף הלקוחות בשוק האמריקאי והאירופאי, אני מבקש 1,000,000 ש"ח עבור 10% מהמיזם. תודה רבה. אפשר לראות מוצר אחד, ככה להעביר אותו אולי? כמה עולה לייצר אותו? העלות ייצור היא בין 7 ל-9 דולרים, זה תלוי ב... 7 ל-9 וזה עורך 55 במחירה. נכון. ככה? כן, שמים את זה ממש פה מאחורי האוזן. בצורה כזאת על עצם המסטואיד, ואפשר להרגיש שיש 10 עוצמות שונות. זה משהו מאוד מרגיע. נכון. נכון, זה מרגיע. צודק. עשיתם איזשהו מחקר קליני, צריך לעבוד? כן, עשינו מחקר באוניברסיטת זיגט בהונגריה. התוצאות היו מאוד חיוביות, שעזר ל-90% מהאנשים שהשתתפו במחקר, דיווחו על הקלה בכאב. איזה יופי שכולם משתמשים בזה. כן. הפטנט הוא על מה? על בפני הראש? הפטנט הוא דיזיין ועל הראש, כן. אנחנו 10 שנים בשוק, ואף אחד לא העתיק אותנו. 10 שנים? מה אמרת עכשיו 10 שנים? 10 שנים זה היה בעצם הפטנט הראשון שיוצאנו. זה עבר חידושים, זה עבר שינויים, וזה הגרסה האחרונה. מה השינויים? לקחתי מברשת שיניים וחיברתי את זה, וראיתי את ההתפתחות, ואחרי זה ראיתי שזה עוזר לחברים, עוזר לאנשים, עשינו עוד דגם ועוד דגם, עד שהגענו לתוצאות טובות. כן, אולי באמת תספרו קצת על... תימור הוא הבן של אשתי, עירית, נתתי לו את הפטנט, הוא קיבל 60%. אני ראיתי את הפוטנציאל העצום שיש המוצר הזה, וזה שאנחנו בלי שיווק מגיעים ל-500 יחידות בחודש, ואמרתי לו שאנחנו חייבים לעשות משהו מעבר, שאני אחפש השקעה. אז הדבר הזה הוא בעצם, זה חברה נפרדת, היא לא קשורה... נקים חברה נפרדת, הוא יהיה בעל 60% בחברה. והחברה שלך תהיה 40%? 40%, חיובי. אנחנו נעמוד מאחוריו. עכשיו, אין לי בעיה להרים 1,000,000 שקל. אין לי שום בעיה. החברה שלנו לא ממונפת, כל ההשקעות הן מתוך הון עצמי. ומה שהסיבה היא, אני רוצה שהוא יתחיל את חייו. אם הוא יקבל 60%, הוא יכול לשלוט בחברה, הוא יחליט לבוא לכאן ולנסות לגייס כאן. זו החלטה שלו, והוא צריך ללכת קדימה. הוא יודע את העסק, הוא מתמצא, ככה זה במשפחה, ככה זה עם האחים האחרים שלו. מה קורה עם האחים האחרים? הנה, אנחנו פה. האחים האחרים הם פרחו עלה. כולם יזמים או כולם... בבקשה, יזמים. 1,000,000 שקל, מה עושים על השקל? רוב הכסף ילך חד משמעית לשיווק. מה זה שיווק ומה זה אופרציה? שיווק ממומן זה שיווק שכל מי שכותב בגוגל, בפייסבוק, יש כאב אוזניים, יופיע לו המוצר הזה. זה דרך אגב, אני חייב להגיד לך, קצת מטריד, כי יש לכם כבר את הכל, יש לכם מוצר,
לעשות קמפיין בגוגל למי שמחפש כאבי אוזניים, היום לא צריך מיליון שקל, אפשר לבדוק מספרים גם ב-500 שקל. זאת אומרת, אם זה עובד, אם אתה מראה ש-500 שקל מייצרים לך מחירות של 2,000 שקל, אז אתה הולך לבנק, אתה לא בא לתוכנית הקרישים. זאת אומרת, מה שאני אומר זה, מה לא ניסיתם בגוגל שיכול לעבוד? כרגע באמת עשיתי את זה בעצמי, יש לי ניסיון לא יותר מדי גדול בתחום של השיווק הממומן. אני גם בחברת סטארט-אפ, אני עובד שם בתור מנהל קמפיינים. עיקר המחירות, אני רק רוצה להדגיש, הם היום בארצות הברית. אתה עובר לארצות הברית? לפי כמות השאלות הם מתעניינים. יאללה, ש... בסוף, כן, המטרה שזה לגמרי, זה השוק המטרה, ואני גם אעבור לארצות הברית, ברגע שזה יתאפשר. חבר'ה, אני רוצה לתת לכם הצעה. הופה. וואו. אני אוהב את זה מאוד. אני מרים פה לקבוצה, כי הייתי רוצה שמישהו יצטרף אליי. זה פתוח לכולם, כל מיני סוגים של קרישים גם. אני רוצה 1,000,000 שקל לתת לכם עם עוד קריש או קרישה. אני חושב שבשלב הזה, שאתם עדיין מוכרים 500 יחידות, כמעט צריך להבין מה לא עובד שם. ואז רמת הסיכון היא יותר גבוהה. אני חושב שבשביל 1,000,000 שקלים בשלב הזה, אני חושב שמגיע 25% מהחברה, הם עם עוד קריש או קרישה, זה הוגן. מה אתם אומרים, אם יקחו את זה? לא יקחו את זה? לא, זה צריך לחשוב על זה, זה לא פשוט. אם אני מצטרף אליכם, אני יכול לעזור לכם משמעותית. אני מכיר את תחום הפרסום יותר טוב מרוב האנשים, ואני יכול לעזור לכם בהפצה בארצות הברית בצורה משמעותית, אבל אני חושב שעבור 1,000,000 שקלים מגיע 25%. בסוף אנחנו מעריכים את החברה באמת בשווי של 10 מיליון, כמו שאמרתי. מבחינתי, כאילו, ההצעה מאוד נדיבה, אבל אני חושב ש-20% זה משהו שמעמיד אותנו בפוזיציה יותר נכונה, מבחינת השווי חברה ו... כן, אני אגיד לכם את האמת, אני אפילו שקלתי, אולי צריך לבקש יותר, אני חשבתי על 33%, זאת אומרת, זה אפילו שם אני הייתי. כי אני חושב שיש עוד דרך מאוד גדולה לעשות בשביל שזה יצליח. אבל בואו נשמע מה עוד אנשים פה מדברים. אני מאוד אוהבת לעשות עסקאות עם אורן, ואני גם אוהבת אתכם. עם זאת, אני סקפטית לגבי היכולת של המוצר להגיע לגבי תחזיות המחירה שלכם. המוצר כבר נמצא תקופה, באמת, כמו שאורן אומר, משהו לא עובד. ולכן אני בחוץ. מה? איזה פספוס. טוב, תראו, אני מאוד התלבטתי גם. ובינינו, אני גם לא חושב שמיליון שקל זה מספיק. גם אם נשים פה 1,000,000 שקל, צריך להביא עוד 1,000,000 שקל. אני שמח להצטרף לעסקה עם אורן. אופה. בתנאי שמגייסים 2,000,000 שקל. עכשיו, זה לא חייב לבוא מהקרישים, אבל זה חייב לבוא, כי אני 1,000,000 שקל לא נכנס לדבר להרפתקה הזו. לגבי אחוזים, אני לא הייתי יורד מ-25%, נקודה. אין פה שאלה בכלל. הוא חושב בגדול, אני אוהבת את הראש שלו, אבל צריך, איך עושים את זה? טסתם לתפוס ראש ופתאום כואב הראש? טוב שסגרתם ביטוח נסיעות לחול ברמה אחרת. הפניקס מאט, היחיד עם אפליקציה שמתאמת עבורכם רופא בחול בקליק. חפשו ביטוח נסיעות הפניקס מאט בגוגל. לא צריך לטוס עד ניו יורק כדי ליהנות ממסחר מתקדם. הרבה יותר קל להצטרף למיטב טרייד וליהנות מאפליקציה מתקדמת. חדר מסחר זמין, ציטוטים בזמן אמת, מענה מהיר. Excuse me, sorry. Do you have a stock of Nasdaq? I need to buy now, sir. אל תהיו פריירים, תצטרפו למיטב טרייד. הגיל עושה את שלו, ואת תעשי את שלך. עם קרם לפתקטיב קולגן ספשייליסט של וישי. מסייע בהפחתת מראה הקמטים אצל עד 96% מהאנשים. קרם לפתקטיב קולגן ספשייליסט של וישי. עכשיו ב-179 שקלים. להשיג בבתי המרקחת וברשתות הפארם. וישי. זה היה מה שנקרא להמר על החיים ועל המוות. לשמחתי, אמרנו נכון. פקידת הלשכה נעמדת ליד המיטה ויורה צרור ארוך של שמות. אורי נהרג, ואבי נהרג, ואייל נהרג. ידענו שניפגע, רק לא ידענו מתי. יומן מלחמה, לציון 50 שנה למלחמת יום הכיפורים. אתם מוזמנים להיכנס ליומן הזיכרונות המשותף, המאגד עדויות וסיפורים מרגשים משדה הקרב ומהעורף. רוצים להוסיף עדות משלכם? היכנסו ליומן מלחמה ב-N12, אתר חברת החדשות של ישראל. אני מסכים דוב איתך שצריך יותר כסף. אני חושב שאם אנחנו נכנסים, אז אנחנו גם נדע להביא את הכסף אחרי זה. אני לא רוצה להביא את הכסף אחרי זה. תראה, אני מאמין כתעשיין, כממציא, בהוצאות מאוד קטנות. אין לי משרד מרהיב, ואין לי אנשים מי יודע מה, והמשכורת שלי היא מאוד צנועה.
כשאני עובד, וכך אני גם, גם תימור ינהג, כי זה הצורה שאנחנו עובדים. לא להוציא על מכוניות, לא להוציא על שום דבר, הכל במוצר ולא, להרוויח מהעסק. זה לא המטרה. צריכים להשקיע בו רק בגללם, רק בגלל האנשים. אוקיי, הסיבה שבאתם לבקש מיליון שקלים היא קצת אחרת ממה שאתם מתארים. היא שהיום אין מנכ״ל לחברה, ולכן לא עשיתם מכירות. אתה עובד בסטארט-אפ בכלל, אתה לא מספיק מאמין במוצר שלך. שש שנים אתה מתעסק עם זה, הסיבה שנכשלת עד עכשיו זה שאתה לא עושה את זה. אותי זה נורא נורא מטריד. אתה יודע, יש יזמים שאתה מסתכל עליהם ואומר, וואלה, אין להם את האפשרות. אם הם עכשיו יתפטרו מהמקום עבודה שלהם ויעשו רק את זה, הם יגורו ברחוב. לא נראה לי שזה המצב אצלך. החברה הזאת היום לא קיימת. אז כשאין לך כלום, אז תן פה לחברים את ה-25% שהם מבקשים, כי היום אתה לא שווה את זה. סורי, אני לא יכול להיכנס לדבר כזה, אם אתה לא נכנס, אתה יודע. אל תצפה ממשקיע להיכנס למקום שאתה לא מוכן. אני בחוץ. תודה רבה. אני רוצה לפרש את זה בפרשנות שלי. קודם כל, אני חושב שיש פה משפחה של בן אדם שהוא יזם, איש פטנטים, מאוד יצירתי, כנראה גם מאוד עמיד. הוא רוצה לתת לצאצאים של משפחתו את האפשרות, והנה הצעיר ביניהם, עכשיו תורו. אתה תממן את זה, אגב. תעזור לו לממן את הגידול של הצאצא שלו. שזה בסדר גמור, אבל צריך להגיד את הדברים על השולחן, נכון? לכן יש פה עניין משפחתי, שלגדל את הדור הבא ולאמן אותו במוצר, הסיכון שלהם אפס, הסיכון שלך מיליון. תראה, אני אגיד לך אני מסתכל על זה מבחינת ניהול סיכונים והשקעה. בסדר, השקעה הולך, אתם יודעים, ניהול סיכונים. ואמרת שאתה צריך את הכסף הזה לשנתיים. אני צריך את הכסף שלו. אתה פורס אותו לשנתיים, נכון? כן. זה אין בעיה. בוא נפרוס את זה לשנתיים. יש לנו 4 חציונים בשנתיים. בסדר? קח את המיליון, תחלק אותו ל4. תקבל לשנתיים האלה 250,000, 250,000, 250,000, כי אתה כבר לבד אחרי זה, נכון? אבל תראה שאתה מוכר אותם. ברגע שאתה לא מוכר, מפסיקים את המימון, מביאים אותו במקום אחר. מולה. תימור רוצה את זה. דוביק, אתה רוצה להצטרף אליי, ואורן רוצה להצטרף אליי בתנאים האלה? מיליון שקל, אפשר להגדיל את זה? דובי, מה אתה אומר שאנחנו נשים 1.5 מיליון בינינו? אורן, כבד לי לשים 750 על זה. חסר עוד בן אדם עם 500,000, או שיגייסו בנוסף עוד מיליון. הוא צריך לגייס עוד מיליון, זה הצעה? זה שתי הצעות. אז אתה לא מציע לו כלום. אני לא רוצה שתימור יתחיל לחפש לי, במקום שיעבוד לי, יחפש לי מיליון שקל. אני רוצה... אורן מוכן לעזור. אז מה אם הוא מוכן לעזור? שישים עכשיו שיעזור לך. מה זה מוכן לעזור לך? עכשיו פה לעזור לך, או לא. אם מישהו רוצה להצטרף אליי, אני מבחינתי פתוח לגמרי, לא חוץ מאורן, כולל אורן, אין לי שום בעיה עם זה. אתם יודעים מה? בזמן הזה שדיברתם, אני קצת חשבתי. תודה, אמיר. אני גם נותן לכם הצעה שלישית. יופי, יאללה. וואו. מה שאתם רוצים. אני מוכן לתת 1,000,000 שקלים ברמה אישית עבור 25% נקודה. רגע, זה יותר טובה מההצעה המשותפת שלך ושל דובי. נכון, בגלל זה הוצאתי דובי. אז היא לא רלוונטית. כנראה נפתחה לך השמיעה. זה נפתחה לי השמיעה, בדיוק. בדיוק, השתמשתי בדבר הזה, יפה מאוד. 1,000,000 שקלים, 25%, נצטרך עוד כסף, נגייס עוד כסף. אנחנו בפנים. בהצלחה. על הכיפה. איזה מלך, איזה מלך. תודה רבה. איזה מלך, אורן. מזל טוב. מזל טוב. לא יכולתי לשמוע יותר, חבר'ה. לא יכולתי לשמוע יותר. אורן, עשית יופי של עסקה, אני מבקש אחד בחינם. מסדר לך עסקאות, להנחתה וחייך. אני חושב שההשקעה עם אורן היא ההשקעה הכי נכונה לנו, גם תמורת האחוזים, והכי לפעול ו... להרים את המיזם ולעזור לאנשים עם כאבי אוזניים, זה כרגע מה שחשוב. אני מבטיח לא להזכיר לכם את זה כשזה מאוד יצליח.